הקודמים שהיו לי. אין עוד אנשים, יש לי כוח להרוג דבוסית. טוב, אני ארוג לך. מיתיק, נשק מטורף. יש לנו אותו לראות אנשים, נייס. נמשיך, אני מקווה מאוד לדוקטור דום, כרגע אנחנו בזון 2. בוא נראה בגלל 4 יהיה דוקטור... מה זה? מה זה היה פה עכשיו? נראה לי זה... כזה היה. לא, אני רוצה את זה. טוב, יש לי אחלה מאץ חבר'ה, יש לי 1000 מאץ כזה. בסדר. אפשר לחצוב עוד טיפה. טוב, אז אני אגיע לפולט ואחזור לשם. טוב חבר'ה, טוב חבר'ה, בוא נמשיך. אני מאמין שיש פה אנשים, אני שומע רעש. כן, אני גם, יש פה, הנה, מסומן לי אנשים, כי יש לי תמיד בצורה כזה. זה כיף זה לא לחיות בלחץ שיש מאחוריך אנשים ולדעת בדיוק לפני שאנשים. מי אלה הבוטים האלה? וואו, יש לי אגמיטיק. תראו חבר'ה, אגמיטיק זה מוריד פאקינג 37 דמג' לראש, ואני מאמין משהו 70 כזה ממש כמו פעם. הנה בן אדם. וואו חבר'ה, זה קיל של פרו מטורף, זה מה שאני כנראה, כאילו כן.
זה מה שאני, לא כאילו, מה כאילו? זה מה שאני. פרו-פלייר מטורף, שחקן פסיכי, כולנו לא רוצים להיות ממש ככה. יאללה, בואו נלך לאמצע של הזון כדי להיות מוכנים לכוח של דוקטור דום. יש לנו 15 קירות ברזל, אז נוכל לחסום את האנשים מלקחת, אם יהיה כמובן. טוב חבר'ה, מה שנקרא נובים. נורביקי, שמורביקי. חבר'ה, אז לא יצא לנו לקוח לדוקטור דום, אבל לא נורא, בואו נשמע. זה משחק מעניין, איזה אג שבור. חסר לי את הכוח ההוא של דוקטור דום מהבטל פס. וואו חבר'ה, אימא'לה, שברתי לו את הסביבה המלא שלו. אוקיי אחי, להיות יום ארוך. אוי, בוט. לא, ככה אני מרגיש נורא מצליחים. טוב חבר'ה, אני חושב שיש לי כמעט את כל המפיקים במשחק. יש לי 3 מיתיקים, יש לי גם את הדאבל SMG, יש לי גם את AR וגם את השוטגן המטורף. אני צריך לחתוך. טוב חבר'ה, נראה לי, יש לי פה דברים מטורפים. יש לי גם את השוטגן המטורף הזה, גם את ה-AR וגם את ה-SMG. טוב חבר'ה, גם הוא מת. וואו, יש לו את המיתי... יש לי, חבר'ה, אני שמח להודיע, אבל יש לי את כל המיתיקים במשחק. זה סרטון הבא חבר'ה. וואו, כל המיתיקים במשחק. אני לא אוהב את המיתיק, זה לא נחשב מיתיק מבחינתי, העון של הדון השני. יש לי מיתיק מכל הבוסים במשחק. וואו, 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 וואו. אומייגאד. אוי דם. וואו, חבר'ה, כל המיתיקים במשחק. גם השוטגן, גם ה-AR, גם הכוח של דום וגם ה-SMG. איזה כיף זה, וואי, זה כל כך כיף. למרות שכולם פה, כאילו, עד עכשיו
עכשיו, אני רואה שיהיה אנשים טובים. זה אנשים אחרונים כנראה שהם טובים. לא יודע למה באחרונה שבאתי משתנים אחלה. קיצר, תחתון אדיר. הולך לי שנים לערוך וואו, יש לי את הכל, יש לי את הכל מהכל. מה חסר לי במשחק? חבר'ה, ראיתי פה בן אדם מהסימון, ראיתי ממש כאן מלמטה. תן לי ספרינט, תן לי ספרינט. בכל מקרה לי ספרינט. די עם הספרינט, די. מה אני רואה חבר'ה? איזה כיוון רחוק. טוב חבר'ה, מקווים מאוד שנהנית על זה. יאללה ביי חברים. כל המתיקים